טוב, אז היום יש לנו כמה דברים לעשות. דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה רגע לחזור לאפליקציה שמימשנו, האפליקציה הפייסבוקית שלנו. לא אפליקציה מרגשת במיוחד. בואו רק נבדוק שהיא עובדת כרגע, לא בדקתי אותה מאז. פה אני מבקש access token, בגלל שאני כבר עם קוקי אז אני לא מזין username ופסוורד. מבקש את האיבנטים, מבקש את ה-pages, אנחנו פה עשינו שגיאה וזה הכל פה בליסטבוקס הזה. בואו רגע נתקן את זה. הקוד הזה אומר listbox friends וזה אמור להיות listbox events וזה אמור להיות listbox pages וזה אמור להיות listbox albums. אוקיי, בואו ננסה עכשיו. אז הנה אני מתחבר, מביא את החברים, מביא את האיבנטים, מביא את הפייג'ים, מביא את האלבומים. החברים כרגע אין לי כי זו אפליקציה שיצרנו בשיעור וחוץ מדזיג אף אחד לא עשה לה לוגין. אז אוקיי, זה רק היה לבדוק כרגע שהאפליקציה עובדת. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה כדלקמן. אני רוצה שהמשתמש באפליקציה הזאת יוכל לקבוע מה יהיה המיקום האחרון של החלון. נניח הוא מיקם את החלון פה, אז בפעם הבאה שהאפליקציה עולה, האפליקציה תעלה כאן. ודבר נוסף, הוא יכול לקבוע את הגודל של החלון. נניח שהוא רוצה שהחלון יהיה בגודל כזה, אז בפעם הבאה שהאפליקציה תעלה, היא תעלה עם חלון בגודל הזה. אוקיי? דבר נוסף שאני רוצה לעשות, זה להוסיף כאן איזשהו צ'קבוקס קטן. בואו נוסיף פה איזשהו צ'קבוקס קטן. כאן. ונקרא לו checkbox remember user ונכתוב עליו remember me. מה זה הצ'קבוקס הזה? מה הוא עושה? אם המשתמש מסמן אותו, אז הוא רוצה להישאר מחובר. אם המשתמש checked על ה-remember me, אז בפעם הבאה שהאפליקציה תעלה, האפליקציה תזכור את ה-last access token של המשתמש המחובר, ולא תבקש מהמשתמש אפילו ללחוץ על הכפתור הזה. זאת אומרת, המשתמש ידלג על השלב של נציג לו את הטופס, עם היוזרניים ופסוורד, בלי היוזרניים ופסוורד, פשוט לא נציג לו את הטופס, כי ה-access token האחרון שלקחנו מהמשתמש, שמרנו אותו, כשהמשתמש בחר remember me. אז אם המשתמש בחר את זה, אנחנו שומרים את ה-access token שלו לריצה הבאה, לפעם הבאה שהוא יפעיל את האפליקציה, ואז האפליקציה כבר יש לה את ה-access token, והיא לא צריכה לבקש מהמשתמש עוד פעם את הלוגין, או את ההזדהות, או את ה-access token וכן הלאה. זהו, אז יש פה 4 דברים שאנחנו רוצים לשמור בין ריצה אחת לריצה אחרת של האפליקציה. יש את החלון, את הגודל שלו ואת המיקום שלו, זה 2 דברים. יש את ה-last access token של המשתמש, ויש את האם כן או לא המשתמש רוצה שיזכרו אותו לפעם הבאה. האם אני רוצה או לא רוצה לשמור את ה-access token. עכשיו, נניח שאני מקדיש לכל הסטינגס האלה מחלקה. בואו נגדיר מחלקה שהיא אחראית על העניין הזה. add class, נקרא לה app settings. אז המחלקה app settings היא זאת שבה אני הולך להגדיר את הפרופרטיז האלה של מה היה המיקום האחרון של החלון, מה הגודל האחרון של החלון, מה היה ה-last access token, מה היה, האם המשתמש כן או לא רצה לזכור אותו לפעם הבאה. נשים את זה במין properties כאלה, ונוסיף פה using ל-system drawing, בגלל שבסיסטם drawing יש לנו את point ואת size, שזה בשביל ה-last location ול-last size שלנו. אז יהיה לנו property אחד מסוג point, נקרא לזה last window location. יהיה לנו property אחד מסוג size, נקרא לו last window size. פרופרטי אחד מסוג בוליאן שאומר remember
remember user כן או לא, ופרופרטי אחד מסוג string, שזה ה-last access token. זאת אומרת, יש לי מחלקה שמייצגת את ה-settings של האפליקציה, שאם נניח פורם אחד מייצר מחלקה כזאת, כן, נניח אני בפורם אחד עכשיו, מחזיק פה app settings, app settings, מייצר נניח בקונסטרקטור app settings חדש כזה, אז עכשיו באובייקט הזה בעצם יש את הנתונים האלה, אני רוצה להשתמש בהם כדי להתחיל את המיקום ואת הגודל של החלון וכן הלאה, אני רוצה כמובן לשמור אותם כשהאפליקציה נסגרת. ברגע שאני סוגר את החלון, אז אני שומר את ה-last location, last window size וכן הלאה. בצורך העניין, בואו ניתן פה איזשהם ערכים דיפולטיים בקונסטרקטור של המחלקה הזאת, סתם כדי שיהיה לנו איזה שהם נתונים, אחר כך נתעסק ולשמור אותם בין ריצה לריצה. אז נניח שה-last window location שלנו, זה נניח הנקודה 20.50, כן, 20 ב-X, 50 ב-Y. וה-last window size שלנו זה נניח חלון בגודל 500 על 800, סתם דוגמה. ונניח ש-remember user הוא false, ו-last access token הוא כלום, string empty או null או מה שזה לא יהיה. אז אלה הם סוג של נתונים דיפולטיים שאני מגדיר ל-app settings שלי. ומה שאני רוצה רגע להראות זה שאם נניח הפורם רוצה להשתמש בנתונים האלה, אז צריך רגע לחשוב על מתי הוא לוקח את הנתונים האלה. האם אני לוקח את הנתונים, נניח last window size, כבר בקונסטרקטור, אני אומר this.size שווה last window size ו-this.location שווה last window location של ה-app settings. זאת אפשרות אחת. מה לגבי this.checkbox remember user.checked שווה ל-app settings.remember user. זה גם משהו שאני צריך לעשות כשאני בונה את עצמי, מאתחל את עצמי. אבל מה לגבי app settings last access token? זאת אומרת, הנתון הזה, מה אני עושה איתו? פה אני צריך רגע לשאול, if app settings נקודה remember user, אם המשתמש רצה שאני אזכור אותו, וגם צריך לוודא שיש לי access token, אז last access token שונה מנהל, אגב, וגם שונה מסטרינג אמפטי, צריך לבדוק את שניהם, יש מתודה כזאת, אני מניח שאתם מכירים, string.is null or empty על app settings.last access token. אני בודק אם הדבר הזה הוא לא null or empty, not null or empty, זאת אומרת יש לי last access token והמשתמש רצה לזכור, שאני אזכור אותו לריצה הבאה. אם כן, מה אני צריך לעשות כאן? אני צריך לעשות כאן איזושהי פעולה שכאילו משתמשת ב-access token הזה כדי להביא נתונים. אז במתודה לוגין שהכרנו של פייסבוק ראפר, בואו נזכר ברגע, אז פייסבוק ראפר, של פייסבוק סרוויס, פייסבוק ראפר זה ה-namespace, בואו נשתמש ב-using, לא להתעסק עם namespace'ים. אז המתודה לוגין, המתודה הסטטית של פייסבוק סרוויס, מקבלת שני פרמטרים. פרמטר אחד זה ה-app ID, והפרמטר השני זה מערך של permissions. כן? השתמשנו במתודה הזאת, ואני מזכיר מה המתודה הזאת עושה. המתודה הזאת מציגה למשתמש חלון, המשתמש מזין את היוזרניים ואת הפסוורד, ואז הולכים מפייסבוק ומבקשים את ה-access token וכן הלאה וכן הלאה וכן. זאת אומרת, המתודה הזאת היא זאת שבעצם מבקשת מהמשתמש להזדהות, ואז בהינתן שהוא מזדהה, מבקשת מפייסבוק את ה-access token שמזהה את הקשר בין האפליקציה לבין המשתמש וכן הלאה. אבל אם יש לי כבר access token, מה אני עושה? יש מתודה אחרת, שנקראת פייסבוק סרוויס, של פייסבוק סרוויס, שנקראת connect. המתודה connect מקבלת את ה-access token. אתה נותן לה פה איזשהו access token, ומה שהיא מחזירה זה את אותו אובייקט result שהמתודה לוגין מחזירה.
אני מזכיר, המתודה לוגין לא רק מבקשת מהמשתמש להזדהות, username, password, access token וכן הלאה, אלא אחרי שהמשתמש מזדהה, ויש לנו access token, המתודה לוגין גם מבצעת פעולה של לקחת את ה-access token ולפנות לפייסבוק ולבקש את ה-basic info שאחר כך יושב לנו בתוך result.logged-in-user. כלומר, אחרי שורה 38, result.logged-in-user כבר מלא ב-basic info, כן? ה-first name שלו וה-last name שלו וכל מיני דברים שאני יכול להשתמש בהם, וכמובן אחר כך אני יכול גם להביא עוד דברים בעוד requestים לפייסבוק. זאת אומרת, בעצם המתודה לוגין מבצעת שתי פעולות. פעולה אחת, פעולת הזדהות ושליפה של access token מפייסבוק, והפעולה השנייה זה בעצם מה שקונקט עושה. שזה הפעולה של לקחת את ה-access token, לפנות לפייסבוק, לבקש מפייסבוק את המידע עבור המשתמש הספציפי ולשים אותו בתוך הריזולט. זאת אומרת, הפעולה קונקט היא תת פעולה של המתודה לוגין. והפעולה קונקט היא הפעולה שאני בעצם רוצה לעשות כאן, בהינתן שכבר יש לי access token, אני נותן את ה-app settings, access token למתודה connect, כן, אני בקונסטרקטור, אני אומר, כבר יש לי access token, אז אני מדלג על שלב הלוגין, אבל רק עושה את שלב הקונקט, שזה אני מזכיר, תת פעולה של המתודה לוגין. עכשיו, הריזולט הזה, זה משתנה מקומי כאן, אבל אפשר להפוך את הריזולט הזה לאיזשהו משתנה מחלקה נניח, לוגין ריזולט, נקרא לזה m-login result, ופה m-login result יקבל, פה m-login result יקבל את התשובה של לוגין, ופה, רגע, אז פה login result מקבל את התשובה של לוגין, שזה קורה בכפתור לוגין, ופה login result יקבל את התשובה של connect. login result. זאת אומרת, בקונסטרקטור שלי אני קובע את הגודל שלי לפי ה-app settings, אני קובע את הלוקיישן שלי לפי ה-app settings, אני קובע את האם המשתמש רצה לזכור את עצמו, כן או לא, checked או unchecked לפי ה-app settings, ואם הוא רצה לזכור את עצמו, שאני אזכור אותו יותר נכון, ויש לי access token, אז אני משתמש במתודה connect כדי לבצע את השליפה. אגב, אחרי שאני מבצע את השליפה, אני רוצה לבצע את הפעולות האלה. אלה הפעולות שביצעתי אחרי הלוגין. למשל, לכתוב logged in as first name last name, לעשות image URL של ה-picture normal, של כל הפעולות שאני מבצע אחרי שאני מבצע את פעולות הלוגין. כן? אם רגע נזכר במה קורה אחרי הלוגין, אז אחרי לוגין מתבצע לוגין, ואז פה כתוב logged in as the pattern, ופה יש תמונה, וכו' וכו' וכו'. האפליקציה עושה כל מיני פעולות אחרי שלב הלוגין. את הפעולות האלה אני רוצה לעשות גם אחרי שלב הקונקט. אז אם אני רוצה לעשות אותו דבר שוב, אני מן הסתם מוציא את הפעולות האלה למתודה חיצונית, נקרא לזה fetch, נקרא לזה logged in user, משהו בסגנון כזה, ו-fetch logged in user זה בעצם הפעולה של logged in user, לוקח את login result logged in user, ואז טקסט של הטייטל של החלון זה logged in as, זאת אומרת הפעולות האלה אני רוצה לבצע אותם גם בהינתן לוגין, אבל גם בהינתן הקונקט. כן, הפעולה הזאת. אחרי שעשיתי קונקט מוצלח, אני רוצה לעשות fetch logged in user, בדיוק כמו שאחרי שעשיתי לוגין מוצלח. אז פה זה קונקט מוצלח, פה זה לוגין מוצלח, ואחרי הקונקט אני עושה את זה, ואחרי הלוגין אני גם עושה את זה. זה כל ההבדל בין לוגין לבין קונקט. כרגע התשובה פה היא false, כי אני התחלתי את המשתנה הזה לפולס, ואין לי last access token, ולכן בקונסטרקטור כרגע אני כן אקח את הסייז ואת הלוקיישן, הצ'קבוקס יהיה unchecked, כי זה false, ואין לי access token, ולכן אני לא אבצע את הפעולות האלה עכשיו. אז קודם כל בואו נבדוק בינתיים, שהאפליקציה עולה בגודל 500 על 800, במיקום, איזה מיקום רצינו? רצינו מיקום 20 ב-X על 50, אגב, לא קיבלנו את המיקום הזה מהסיבה שכדי שהלוקיישן של החלון יקבע באופן ידני, אני צריך להגיד לחלון this.start position שווה, ויש פה איזשהו enum שהדיפולט שלו הוא Windows Default Location. אז ה-Windows בעצם מתעלם מה-Manual Location שלי, אני צריך לשנות את זה ל-Manual. אם אני אומר Manual Start Position, אז אני יכול לקבוע את הפוזישן הראשוני שלי בצורה ידנית. אז עכשיו הפוזישן שלי קבע 20.50, בסדר? 20 ב-X, 50 ב-Y,
ברוחב 500, בגובה 800. האמת שרציתי בכלל הפוך, גובה 800 רגע. כן, אז רציתי את הרוחב הזה, עכשיו גובה 500 ורוחב 800, ועכשיו בוא ניתן עוד קצת, כי אני רואה שזה לא מספיק, אז נניח 1000. סתם דוגמה, זה לא כזה משנה. כן, אז יש לי חלון ברוחב 1000, ובגובה 500, בביקום 20 מצד ה-X ו-50 מצד ה-Y, ה-Remember me הוא false, ולכן אני גם לא עושה פעולת קונקט. זו הייתה הכנה קצרה. האם עד כאן משהו לא ברור? הכל ברור. פעולות חלונאיות פשוטות, אין פה שום דבר יוצא דופן, רק הדגמתי, עוד לא הדגמתי, דיברתי על המתודה קונקט, ועכשיו באמת שווה רגע להראות, להציג את המתודה קונקט. מה שאני הולך לעשות עכשיו, זה לשים פה רגע איזשהו ברייק פוינט. אני לא זוכר אם הדגמתי את זה או לא הדגמתי את זה, אז בכל מקרה נדגים את זה עכשיו שוב, אם הדגמתי את זה כבר, בכל מקרה, המתודה קונקט. הברייק פוינט הזה עכשיו, אני שמתי אותו אחרי שהמתודה לוגין הצליחה. כשהמתודה לוגין הצליחה, אני לוקח מלוגין ריזולט את ה-access token שלו, זה הדבר הזה. זה ה-access token שקיבלתי. אני רגע שומר אותו נניח בנוטפד או משהו. שמור אותו בנוטפד. ועכשיו מה שאני רוצה להדגים זה שנניח שיש לי access token, זאת אומרת אני לא שואל את השאלה הזאת. נניח שיש לי access token ואני פה נותן את ה-access token. אז הנה ה-access token שיש לי, אוקיי? זאת נניח אמר לי כן אני רוצה לשמור את עצמי ויש לי access token, דילגתי על השאלה הזאת ועכשיו אני נותן לו באופן ידני את ה-access token הזה כדי להראות איך המתודה קונקט עובדת, אוקיי? אז עכשיו F5, המתודה קונקט משתמשת ב-access token ואוטומטית אני כבר דזיג פאטר עם התמונה וכן הלאה. כלומר דילגתי על שלב הלוגין, המשתמש כבר לא היה צריך לעשות את פעולת הלוגין. אוקיי? עכשיו נניח שכל הליסטבוקסים האלה של האיבנטים והפייג'ים והאלבומס, אני רוצה למלא אותם במידע בלי שהמשתמש צריך ללחוץ על הכפתור הזה ולכפתור הזה ולכפתור הזה. אני רוצה לעשות populate, כן? איכלוס של ה-UI בנתונים, לא באופן ידני, אלא שהאפליקציה תעלה כבר. אז fetch logged in user, בואו נשנה את השם של המתודה הזאת ל-populate UI from Facebook data. אוקיי? זה המטרה של המתודה הזאת. והדבר הראשון שהיא עושה זה נניח את הפעולות האלה, אבל אחר כך היא עושה את הפעולות האלה. כל הפעולות האלה כרגע... כל הפעולות האלה כרגע נמצאות מאחורי מתודות הנדלינג של כפתורים, כן? קליק פה וכן הלאה. וזה לא נוח עכשיו להפעיל את המתודות האלה בהינתן שהם event handlers של כפתורים, אז אנחנו נצטרך לשנות את השמות של המתודות ואת זה נוציא לנניח fetch friends. זאת תהיה מתודה אחת והיא תעשה את מה שהיה פה מתחת לכפתור, ומתודה אחרת זה fetch events, אז fetch events, אז המתודה הזאת תעשה את מה שהיה פה, וזה יוצא, אגב אפשר לעשות את זה גם קליק ימני, refactor, extract method, ונקרא למתודה הזאת fetch albums, ואז הוא אוטומטית שם לי את זה במתודה נפרדת וקורא לה. למה הוא לא, בלי סוגריים. הוא כבר שם את הסוגריים. אז זה יהיה fetch albums. למרות שזה בכלל fetch pages. אז טעיתי. pages. וזאת תהיה fetch albums. אז fetch albums. זהו. אז מה שעשיתי עכשיו, עשיתי קצת סדר פה, ההנדלר של הקליק קורא למתודה פה, וההנדלר של הקליק פה קורא למתודה, וההנדלר של הקליק פה קורא למתודה, והסיבה שאני עושה את זה, זה בגלל שכאן אני עכשיו יכול פשוט לקרוא למתודות האלה, כן? fetch friends, ו-fetch events, ו-fetch pages, ובלי קשר זה good practice, דבר נכון לעשות, שבמקום לכתוב קוד בתוך המתודה של ההנדלינג של הקליק, פשוט לפנות למתודה נפרדת ולהפעיל אותה.
אבל זה סתם עניין רגע של סדר בקוד, וזה החלק שפחות מעניין אותנו כרגע. מה שאני רוצה לומר זה שיש לי מתודה שנקראת Populate UI from Facebook Data, והמתודה הזאת ממלאה את ה-UI במידע מתוך פייסבוק, וזה לא משנה אם זה קורה אחרי לוגין מוצלח או אחרי קונקט מוצלח. בואו נבדוק רגע שזה עובד, F5, המשתמש לא עושה כלום, הוא גם לא רואה כלום, איזה שנייה וחצי, ואז מגיע כל המידע לליסטבוקסים האלה, כולל התמונת פרופיל שלו והשם שלו וכן הלאה. אז בינתיים רק סידרתי את האפליקציה שלי בצורה שונה, עוד לא עשיתי שום דבר דרמטי. האם עד כאן משהו לא ברור? אוקיי, הכל ברור. עכשיו, שמתם לב שלקח זמן עד שהאפליקציה עלתה, בגלל שעכשיו בזמן קונסטרקטור של הטופס, אני בעצם עושה את הפעולות האלה. הפעולות האלה פעולות כבדות יחסית, אני פונה לשרת, אני מבקש דאטה, דאטה מגיע, וכל זה קורה בקונסטרקשן של האובייקט של פורם, עוד לפני שהחלון מוצג. עכשיו זה דבר שפוגע בחוויית משתמש. המשתמש עושה דאבל קליק על האקזה ולא קורה כלום. הוא לא רואה כלום. לפני שהחלון מוצג קורות כל מיני פעולות ארוכות, כבדות, וזה עלול אגב לגרום למשתמש ללחוץ עוד פעם דאבל קליק על האקזה. הוא אומר רגע, אולי לא לחצתי טוב, אולי לא הפעלתי, ואז הוא מפעיל את האפליקציה שוב פעם וכן הלאה וכן הלאה. אז מן הסתם יש שני דברים שהייתי אולי רוצה לעשות. דבר ראשון, איכשהו אולי להפריד בין התהליך שגורם לחלון נניח להיווצר ולהיות מוצג וכן הלאה, לבין התהליך שאולי ברקע במקביל, בפרד נפרד, פונה לפייסבוק ולוקח את הנתונים באופן כזה שבינתיים המשתמש רואה את החלון, המשתמש יכול להזיז את החלון, לשנות את הגודל של החלון וכן הלאה, וברקע במקביל מובאים הנתונים. אז זה דבר ראשון. כמובן שלכל הפחות, אם נניח אני לא עושה את זה בפרד נפרד ואני מביא את הנתונים האלה באותו פרד, הייתי לפחות רוצה שהמשתמש יהיה לו איזושהי אינדיקציה שכרגע קורה משהו והאפליקציה ביזי, עסוקה, ולא שלא קורה כלום. כן? אז תמיד הכי טוב זה שאם אפשר לעשות דברים במקביל, ברקע, וכן הלאה, אבל גם אם לא, אז לפחות לתת איזושהי אינדיקציה למשתמש שקורה משהו והוא צריך להמתין. אז זה הרע במיעוטו. אז בתור התחלה, אנחנו רוצים בכלל, לפני שאנחנו כן או לא מוציאים את זה לפרד נפרד, רוצים להגיד, רגע, אולי בכלל שווה לבצע את הפעולה הזאת, בכלל לא בשלב קונסטרקשן של הטופס, אולי רק אחרי שהטופס מוצג. זאת אומרת, אם המשתמש יראה את הטופס, ובטופס נניח תהיה איזושהי הודעה שכתוב, אני מביא נתונים, fetching data, וכן הלאה, אז המשתמש יחכה, וידע שקורה משהו. זאת אומרת, לכל הפחות קודם נציג לו את הטופס, ורק אז נעשה את כל הפעולות האלה. עכשיו, יש אירוע שנקרא shown, האירוע shown זה אירוע שאני, this, מפעיל, רגע אחרי שהוצגתי בפעם הראשונה. כשאני אומר אני, זה הטופס, כן? אני עכשיו נמצא בתוך המחלקה פורם, במחלקה פורם יש אירוע שאומר, כשהוצגתי לראשונה, אני מפעיל את האירוע הזה. עכשיו אני יכול להירשם לאירוע של עצמי, ולהגיד אוקיי, בוא נטפל בשלב שבו הודעתי שהוצגתי לראשונה, ואני בתור listener לנוטיפיקציה של עצמי, אני נרשם כמקשיב לנוטיפיקציה של עצמי. מה אני עושה כשאני מודיע לעצמי שהוצגתי? אני עושה את הפעולה הזאת, כן? שזה if remember user last access token וכן הלאה, אז נעשה את ה-connect, שאני כרגע מדלג על הפעולה של השאלה, אני רק עושה את ה-connect, אני רק רוצה להסביר כרגע שבעצם מה שעשיתי עכשיו זה במקום לעשות connect בקונסטרקטור, אני עושה connect אחרי שהטופס הוצג. העברתי את הקוד לשלב אחר, לא בשלב קונסטרקשן, לשלב של אחרי שהטופס הוצג. אז זאת אופציה אחת. אופציה שנייה, במקום להירשם לאירוע של עצמי, אני נזכר בנוהג. הנוהג הוא שכשאתה מפעיל איזשהו אירוע,
נוהג הוא שיש לך מתודה protected virtual שהשם שלה זה on ושם האירוע. זאת אומרת, אני יוצא מתוך הנחה שאני יכול לעשות override למתודה on shown. ולמה אני יודע שיש מתודה כזאת אצל אבא שלי? כי הנוהג הוא שאם אבא שלי, זאת אומרת זה שקיבלתי ממנו בירושה את האירוע shown, יש לו גם מתודה protected virtual שנקראת on shown, שגם אותה אני מקבל בירושה ואני יכול לדרוס אותה עם override, כי זה הנוהג. המתודה on shown היא המתודה שקיבלתי בירושה מאבא שלי שמפעילה את האירוע. ושוב, זה הנוהג. הנוהג הוא שאם יש לי אירוע, המתודה שמפעילה את האירוע, שעושה לו invoke, שהיא הנוטיפייר, היא זאת שמודיעה, קוראים לה on shown. אגב, אני מדגיש את זה כי בג'אווה-סקריפט למשל, הנוהג הוא אחר. הנוהג הוא שהמתודות שקוראים להם on ושם האירוע, הן המתודות של ה-listener, הן המתודות שמטפלות באירוע. זאת אומרת, אם אתה רואה באיזשהו מקום בקוד on shown, זה אומר, המתודה הזאת היא זאת שמטפלת במצב שמישהו הודיע לה shown. ואצלנו זה לא ככה. אצלנו, בנוהג שלנו, on shown זה המתודה שמפעילה את האירוע, שמודיעה למישהו. ולכן שימו לב, אם אני עכשיו דרסתי את המתודה on shown, ואני כרגע, נניח, מבטל את ההפעלה של המתודה המקורית, כלומר בעצם ביטלתי את המתודה הזאת, אז זה לא שהטופס לא יוצג. הדבר היחידי שלא יקרה זה שאני לא אודיע שהטופס יוצג. כלומר האירוע הזה לא יופעל, וגם האירוע בעצם זה לא יופעל וכלום לא יופעל. עכשיו, אין לי עניין לא להודיע שהוצגתי, אבל יש לי עניין, במקום להירשם כליסנר לזה שהוצגתי, פשוט לקחת את הלוגיקה הזאת, במקום לשים אותה ב-listener method, כן, ב-event handler, פשוט לשים את הלוגיקה הזאת כאן, בתוך המתודה הזאת. שוב, מתי הלוגיקה הזאת תופעל? היא תופעל כשהמתודה הזאת תופעל. מתי המתודה הזאת מופעלת? אבא שלי מפעיל אותה כשהוא מודיע shown. אז עכשיו כתבתי קוד שיקרה לפני שאני מודיע שהוצגתי. שימו לב, זה קורה אחרי שהוצגתי, לפני שאני מודיע שהוצגתי. אני יכול גם לכתוב את הקוד הזה שיקרה אחרי שהודעתי שהוצגתי. זה לא כזה משנה. הרי בכל מקרה כבר הוצגתי, הטופס הוצג. עכשיו, האם אתה מבצע את הלוגיקה הזאת לפני שאתה מודיע שהוצגת, או אחרי שאתה מודיע שהוצגת? במקרה הזה זה בכלל לא משנה, כי אף אחד גם ככה לא מקשיב לאירוע הזה, אז זה ממש לא משנה אם אני אכתוב את הקוד הזה לפני on shown או אחרי on shown. זה לא כזה משנה. זה גם לא ממש משנה אם אני אפעיל את on shown כרגע או לא, בגלל שאף אחד כרגע לא listener של האירוע הזה. כרגע אף אחד לא מקשיב לאירוע הזה, אני מודיע אותו כרגע ל-0 listeners. כל זה אגב רק תזכורת, כי אנחנו כבר דיברנו על זה בקורס הקודם. יש לנו נוהג שאומר, אם יש לי אירוע כלשהו, בהתאמה יש לי protected virtual method on ושם האירוע, שהיא זאת שמפעילה את האירוע. אני בתור בן יכול לדרוס את המתודה הזאת, ולהוסיף לוגיקה בעצם לשלב שבו אני רוצה להודיע שהוצגתי. קרי לשלב שבו אני יודע שהוצגתי. אז הנה עוד דרך לעשות את זה. אז שוב עכשיו, בואו נראה איך זה שינה, איך זה שיפר. F5, הטופס יוצג, הנה הטופס. המשתמש רואה שקורה משהו, להבדיל מכלום מקודם, ובינתיים, כמו שראיתם, המשתמש לא יכול לעשות שום דבר. בואו נראה את זה שוב. F5, הטופס כרגע תקוע, אני לא יכול למזער אותו, אני לא יכול להזיז אותו, אני לא יכול לעשות איתו שום דבר, אין לי שום דרך לעשות אינטראקציה עם ה-UI, בגלל כל האפליקציה שלי כרגע, כל הפרוסס הזה, יש בו thread אחד, ה-thread של ה-UI, ובthread הזה, כרגע אני עסוק בלהביא מידע מפייסבוק. זאת אומרת, יש לי פעולה שתוקעת את הפעולה של ה-UI מלהיות אינטראקטיבי עם המשתמש, ואני מביא נתונים מפייסבוק שזו פעולה כבדה, שעד שלא מסתיימת, אז אני לא יכול להמשיך מה שהפרוסס הזה רוצה לעשות. אבל עכשיו, אני רוצה לחזור ולדבר על ה-App Settings שלי. אז שוב, מה ראינו עד כה? ראינו שאם אני לוקח את ה-App Settings בקונסטרקטור, אני בעצם הולך לבצע פעולה כבדה לפני שהטופס בכלל מוצג, ולכן העברנו את הפעולה הכבדה ל-on shown, ועכשיו אני מבצע אותה ב-on shown, וזה יצר מצב שהמשתמש כן רואה את הטופס, רואה שמשהו קורה, משהו עסוק, וזה עדיף על הוא לא רואה. בסדר? חזרתי אחורה ללפני השיחה על thread נפרד. השלב הבא זה לעשות את זה ב-thread נפרד, אבל על זה כרגע אני מוותר, ואני חוזר לדבר על App Settings. אז עכשיו, המשתמש עובד עם הטופס,
מזיז את הטופס, מגדיל את הטופס, מסמן remember me, וסוגר את הטופס. בשלב הזה, זה השלב שבו אני צריך לשמור את המיקום האחרון של הטופס, את הגודל האחרון של הטופס, והאם המשתמש כן או לא רוצה שאני אזכור אותו לפעם הבאה. נכון? אז צריך לממש את זה. איך אני לוחד את השלב הזה? אז יש אירוע שנקרא on form closing. עכשיו שימו לב שיש close ויש closing. close זה אחרי שהטופס נסגר, זה קצת מאוחר מדי, כי אז כבר אין לי את הגודל שלו ואת המיקום שלו. ו-form closing עדיף, הוא עומד להיסגר הטופס. רגע לפני שהוא נסגר, אני הולך ל-app settings, ואני אומר לו, שומע, ה-last window size שלך זה this.size, ו-last window location שלך זה this.location, וה-remember user זה this.checkbox remember user.check, נכון? עכשיו, מה לגבי ה-access token? את ה-access token אין לי כרגע ביד, כי המקום שבו מצוי ה-access token אחרי שאני עושה לוגין או אחרי שאני עושה connect, זה בלוגין result. זה כאן. אגב, בגלל ששמרתי אותו בממבר, אז אני יכול לקחת את זה ממנו. אם לא הייתי שומר את זה בממבר, אז לא הייתי יכול לקחת את זה ממנו. אבל יש לי את זה בממבר, אז אני יכול ללכת ל-app settings, ולהגיד last access token, ולהגיד login result, access token. שוב, למה יש לי גישה ל-access token? בגלל שהלוגין result שמרתי אותו בתור ממבר של הטופס. אז הנה אני יכול לשים את זה פה, וכמובן שאפשר לעשות את זה רק אם המשתמש ביקש שאני אזכור אותו. אגב, זה אולי השלב שבו אני אומר else, כלומר אם המשתמש לא ביקש לזכור אותו, אז אולי שווה למחוק את ה-access token, כי יכול שהיה שם access token, ואני רוצה עכשיו לבטל כדי שזה לא יהיה שמור. המשתמש ביקש לא לזכור אותו. אחרת אני זוכר אותו למרות שהוא לא ביקש, כי אני שומר את ה-access token שלו מהפעם הקודמת. את כל הפעולות האלה, פעולת שמירת הסטינגס לפעם הבאה, אני עושה במקרה הזה אחרי שהטופס הראשי שלי עומד להיסגר, כן? עד כאן, משהו לא ברור? הכל ברור? אוקיי. עכשיו, כמובן שזה לא שווה שום דבר, בגלל שזה הכל שמור פה בזיכרון של האובייקט App Settings, וזה הולך לפח. כשאפליקציה נסגרת, שאני סוגר את המחשב, שנגמרת לי הסוללה, צריך לשמור את זה. לשמור את זה בדאטאבייס, לשמור את זה באיזשהו קובץ, נכון? אחרת זה לא שווה. זאת אומרת, אנחנו צריכים פה עכשיו מתודה שנקראת public void save to file. וכמובן מתודה נוספת שכשאני עולה, אז יש לי public void load from file. נכון? עכשיו, את המתודה הזאת אני אפעיל כשאני עולה, ואת המתודה הזאת אני אפעיל כשאני נסגר. כלומר, app settings, נקודה, save to file. וכשאני עולה, אז נניח כאן, app settings, load from file. או משהו בסגנון כזה. זה ברור? אוקיי. אז עכשיו נשאלת השאלה, איך אני מממש את save to file ואת load from file. אז נשאלת השאלה, מה בעצם אני רוצה לשמור? התשובה, אני רוצה לשמור את הנתונים האלה. את הנתונים האלה. עכשיו נשאלת השאלה הבאה, איך אני רוצה לשמור אותם, נניח לקובץ, ובאיזה פורמט? מה זאת אומרת? זאת אומרת, מה יהיה כתוב בקובץ? בואו נסתכל רגע על הקובץ, שבו יהיו הנתונים האלה אחרי שאני אשמור אותם. נניח שאלה הנתונים, בסדר? ניקח אותם מכאן. אני רגע רוצה להראות איך הם יהיו בקובץ. אז נניח שהם יהיו בקובץ בצורה כזאת, כן? last window location, זה לא קובץ תכנות, אז אני פשוט נותן פה נניח משהו בסגנון כזה. ו-last window size, ומשהו בסגנון כזה. ו-remember user, מה אני בעצם עושה? אני בעצם ממציא פורמט, אני אומר ככה. ככה נראים הנתונים בקובץ. אם אתה רוצה לקרוא את הנתונים מהקובץ, אז אתה צריך להכיר את הפורמט ולהגיד, אוקיי, צד שמאל של שווה זה השם של הפרופרטי, צד ימין של שווה בתוך סוגריים מלבניים זה הערכים של הפרופרטי, וכן הנה זה הפורמט, המצאתי פורמט. ואם אתה יודע
מכיר את הפורמט, אתה יודע לקרוא את הקובץ. ולכן אני עכשיו צריך איכשהו לשמור את הנתונים בצורה הזאת, וב-load from file לקרוא את הקובץ ולפרסר את הנתונים בפורמט הזה. ואז אני אומר לעצמי, למה להמציא פורמט? הרי יש כבר פורמטים ידועים, כמו XML, כמו JSON, והרי אין לי שום חיסרון בפורמטים האלה. זה לא שהפורמטים האלה לא מספיק טובים לצרכיי, ואני צריך להמציא פורמט אחר שיתאים יותר לצרכיי. אז א', חבל להמציא פורמט, וב', כשאתה ממציא פורמט, אתה גם צריך לממש את הפורמטרים ואת הפרסרים. אם אתה לא ממציא פורמט ומשתמש בפורמטרים קיימים, אז מישהו כבר ממש לפניך פורמטרים ופרסרים. אז כמובן שאין צורך להמציא פורמט. אז במקום להמציא פורמט, בואו נשתמש באחד מהפורמטים המקובלים, XML או JSON. עכשיו על JSON כבר דיברנו, כשדיברנו על פייסבוק דאטה, נכון? ועל XML דיברנו בקורס הקודם, אבל בואו נזכר. אני רוצה לעבוד עכשיו עם XML דווקא, ובהמשך נסביר למה. XML אומר שכל נתון נשמר בין תגיד פותחת לסוגרת, אז הנה תגיד פותחת והנה תגיד סוגרת, ונתון נשמר בין הפותחת לסוגרת. אגב, XML זה מידע היררכי, זאת אומרת, אם הדבר הזה הוא רכיב מסוג point, ולפוינט יש שני properties, x ו-y, אז פה יהיה תת תגיד x פותחת, x סוגרת, ופה יהיה תת תגיד y פותחת, y סוגרת, כן, משהו בסגנון כזה. וכנ"ל last window size, כן, זאת תגיד פותחת, רגע, איך הגענו לכאן? זאת תגיד פותחת, זאת תגיד סוגרת, רגע, זאת תגיד סוגרת, ועכשיו פה צריך תת אלמנטים, with פותחת סוגרת, אז with וסוגרת והייט, פותחת ותגיד סוגרת. עכשיו זה הולך להיות יותר פשוט, כי אלה properties, מה שנקרא simple data, ולא complex data. אז remember user, הנה הפותחת, הנה הסוגרת, ובין הפותחת לסוגרת נשים פה false, ו last access token גם פותחת סוגרת, וביניהן נשים משהו, כן, זה לא משנה, null או string empty או איזשהו string יותר ספציפי, כן. אוקיי, אז זה XML, ועכשיו אני רוצה שהקובץ שלי ייראה בצורה כזאת. עכשיו אני שואל, אוקיי, אז איך נממש? איך נממש XML save to file בפורמט XML? עכשיו, אופציה אחת, זה לעשות משהו בסגנון כזה, string XML שווה, ולתת פה מין XML כזה, כאשר כל הנתונים פה הם בעצם placeholder'ים. זה 0, זה 1, זה 3, זה 2, זה 4, וזה 5. יצרתי את התבנית, נכון? זה XML. ועכשיו אני אומר, XML שווה string format של XML זה הפורמט, ואת הנתונים, שזה this.last window location.x ו-last window location.y ו-this.last window size.width ו-last window size.height ו-this.remember user ו-this.last access token. זה ה-XML שלי, ואת ה-XML הזה עכשיו אני שופך לתוך קובץ. האם משהו שעשיתי לא ברור? הכל ברור? אז את זה אני יכול לשפוך לתוך קובץ. מה רע בשיטה הזאת? תחזוקה, קרי. אם בעתיד ארצה להוסיף עוד פרופרטי, מה אז? אז אני אצטרך לתחזק פה את המתודה הזאת. אוקיי, כמה זמן זה ייקח לי? אני מוסיף פה פרופרטי, אוקיי? כמה זמן ייקח לי לשנות פה את הקוד הזה? 5 שניות. אוקיי, אז מה הבעיה עם זה? גם את הלואוד.
5 שניות. אז 10 שניות. מה רע בזה? אז אני שונה, אין בעיה. נכון? אז מה הבעיה? עכשיו אנחנו שואלים בסדרי גודל. נניח שזה מצטבר. מצטבר עם פעולה כזאת זה 5 שניות. עכשיו, כל פעם שאני מוסיף property ל-app settings, כמה properties אני כבר הולך להוסיף ל-app settings? 10, 20, אני מגזים. אז 20 כפול 10 שניות. זאת בעיה? זאת לא בעיה. ואני מזכיר עוד דבר. זמן הכתיבה של הקוד זה לא משהו שאני סופר בכלל. בדיוק בגלל שזה 5 שניות, ועוד 5 שניות, ועוד 10 שניות. אני מזכיר שוב, זמן הכתיבה של הקוד זה משהו שמבחינתי אפילו לא מצטבר. זה 0 שמצטבר ל0 גדול יותר. זה שולי זניח. זאת אומרת, הבעיה היא לא הזמן שהצטרך להקדיש כדי לתחזק. אלא? עצם העובדה שאני עלול לשכוח לעשות את זה. זאת אומרת, התשובה היא, גיא, אם בעתיד תוסיף פרופרטי כזה, אתה צריך לזכור לתחזק את save to file ואת load to file. זאת הבעיה. לא לתחזק את save to file ולא to file, לזכור לתחזק את save to file ולא to file. זאת הבעיה. לא 5 שניות, לא 10 שניות ולא המצטבר. הלזכור. הבעיה עם התחזוקה העתידית זה לזכור. ואז אתה עלול לשכוח. ואם תשכח, זה באג. וזה ברור לנו. אוקיי. וזה אומר שהשיטה הזאת, ככותרת, לא maintainability. קרי, אני צריך לזכור לתחזק אותה, בהינתן שינוי במקום אחר. אוקיי. אז אופציה אחרת לעשות זה בצורה כן maintainability, זאת אומרת בצורה כזאת אוטומטית, שאם בעתיד אני אוסיף פה properties, אני לא צריך לזכור לתחזק את המתודה הזאת, בעזרת reflection. נכון, דיברנו על reflection בקורס הקודם, בואו נזכר. ב-reflection, אני יכול ללכת ל-this, this זה אני, app settings, להגיד לו, בוא נחקור get type את המטה דאטה שלך. לחקור את המטה דאטה שלך זה בין היתר לשאול, נניח, איזה מתודות יש לך, או לשאול איך קוראים לך, במקרה הזה זה app settings, ככה קוראים לי, נכון? או לשאול, האם אני אבסטרקטי? התשובה היא לא, אני לא אבסטרקטי. האם אני פאבליק? התשובה היא כן, אני פאבליק. במילים אחרות, בעזרת get type, שאגב מחזיר לי, אני מזכיר טיפוס מסוג type of me, נקרא לזה. אז ה-type of me הזה עכשיו מכיל את כל המטה דאטה של האובייקט שאני נמצא בו. בין היתר, כל הפרופרטיז שלי. ואם אני אעשה על הדבר הזה for each, property info קוראים לזה, property info. for each property info, או prop info. תן לי את כל הפרופרטיז שלי. אני עכשיו סורק בעצם את הרשימה הזאת. for each, נכון? זה מה שאני עושה ב-for each הזה. סורק את רשימת הפרופרטיז. עכשיו, לכל פרופרטי כזה יש קודם כל שם, prop info, יש לו שם. השם שלו, זה מה שאני רוצה בתגית הפותחת והסוגרת, נכון? אז בואו ניקח את זה לתוך string prop name, שיהיה ככה ברור. יש לו type, point, size, bool, string, ויש לו ערך, שזה הדבר הזה, זה הערך שלו, זה ה-value, נכון? אז לכל פרופרטי יש לו שם, יש לו type ויש לו value. אוקיי, מה שמעניין אותי עכשיו זה ה-value. ה-value יכול להיות כל מיני דברים, יכול להיות boolean, יכול להיות point, יכול להיות size, יכול להיות string, אז object. prop value, אני הולך לפרופ אינפו הזה ואני אומר לו get value. עכשיו, כשאני הולך לפרופ אינפו, שזה רק מטה דאטה של פרופרטי, ואני אומר לו תן לי את הערך, פה הוא אומר לי תן לי את האובייקט, שאת הערך של הפרופרטי הזה שלו אתה רוצה. נניח שיש עכשיו 10 אובייקטים מסוג app settings, A1, A2, A3 וכן הלאה. לכל אחד מהם, A1, A2, A3, A4, יש ערך אחר בפרופרטי הזה. ולכן אני צריך למסור לו, ל-get value, את האובייקט שמתוכו אני צריך לחלץ את הערך. אז במקרה הזה זה this, נכון? זה האובייקט. אני רוצה את הערך של הפרופרטי הזה שלי. אגב, הפרמטר השני שאני צריך לשלוח למתודה get value, זה פרמטר שנקרא index.
אני לא ארחיב, אבל יש פרופרטיז מיוחדים שנקראים אינדקסרים, שדיברנו עליהם בקורס הקודם, אבל אני לא ארחיב לגבי זה כרגע. אם הפרופרטי הזה הוא אינדקסר, זאת אומרת, כזה שצריך לתת לו אינדקס כדי לקמן לו את הערך, אז צריך לתת לו את האינדקס. אבל הפרופרטי הזה האלה הם לא אינדקסרים, ומי שלא זוכר מה זה אינדקסרים, אז אני לא מדבר על זה כרגע. בכל מקרה, הפרופרטיז הרגילים האלה הם לא אינדקסרים. אז אנחנו שולחים פה נל, כי לא מדובר באינדקסרים. ושוב, מי שלא זוכר מה זה אינדקסר, לא מדברים על זה כרגע. פרופרטיז רגילים, אתה לא צריך לתת להם אינדקס. אז שימו לב, המתודה getValue הולכת לאובייקט הזה, שולפת מהפרופרטי הזה שלו את הערך. עכשיו זה יכול להיות ערך מכל מיני סוגים, ולכן היא מחזירה אובייקט. יפה, מה אני עושה עם המידע הזה? אני אומר, for each property כזה, אני בונה בעצם תגית XML. אז אני מייצר בעצם string, כן? XML data, מתחיל מסטרינג ריק, כן? string empty. אותו דבר, נכון? שנהיה מסודרים. string empty. ועכשיו, XML data, פלוס שווה, לסטרינג פורמט, של מין משהו בסגנון כזה, תגית פותחת, תגית סוגרת, שבתוכו יש placeholder 0, וביניהם יש 1, ולplaceholder הראשון יש את ה-prop name, ולplaceholder השני יש את ה-prop value. זה מה שאני שם בתוך ה-XML, ובסוף, במקום לבנות את ה-XML בצורה כזאת, אני בונה אותו בצורה כזאת. ועכשיו כמובן שומר XML data to file, נכון? עכשיו, רגע הערה, הערך הזה זה סבבה והכל במקרה של false או null או simple types מה שנקרא. אבל אם הערך הזה הוא size, עכשיו אני צריך ללכת לתוך הפרופרטי הזה ולשאול אותו, תגיד, אתה, יש לך, כן? הטייפ שלך, get type, או סליחה, זה לא get type, זה prop type, property type. מה זה property type? פה הוא נותן לי האם זה size, האם זה point, האם זה rectangle, האם זה מה זה. כן? ואז אני הולך לטייפ הזה, ואני אומר לו, get properties. אם הדבר הזה, count, לא count, length, גדול מ-0, מה זה אומר גדול מ-0? זה אומר שהוא בעצמו יש לו properties. אם הדבר הזה גדול מ-0, אז אני צריך לצלול לתוך הפרופרטי הזה, ועכשיו להתחיל לחלץ גם את התתי properties שלו, נכון? את אלה. וזה כמובן ברקורסיה. זאת אומרת, אני יורד במורד העץ, ועבור כל כזה אני גם צריך לשאול אותו, תגיד, אתה במקרה שלך גם פרופרטיז, עד שאני מגיע לעלים של העץ הזה שהם simple types, כן? שאין להם פרופרטיז, כמו int, כמו bool, כמו float, string וכן הלאה. אוקיי? אגב, זה לא מספיק, בגלל שלא כל פרופרטי אני רוצה לשמור בקובץ. למשל, סתם דוגמה, לסטרינג יש פרופרטי שנקרא length. האם אני רוצה לשמור את ה-length של הסטרינג הזה? לא. ואפשר להמשיך ככה, ולכן זה לא מספיק לשאול על כל פרופרטי כזה, האם יש לך עוד פרופרטיז, אלא עבור כל פרופרטי גם האם זה כזה פרופרטי שאני בכלל רוצה לשמור אותו כן או לא. אז זה הולך קצת ומסתבך. כך או כך, אני רגע רוצה לפשט את זה, ולא לרדת במורד העץ, ולחשוב שמדובר פה בסימפל טייפס. זאת אומרת, לא לעשות את זה בצורה רקורסיבית, אלא לעשות שמירה שטוחה של המידע שלי. זאת אומרת שתחת last window location, יהיה לי בעצם את ה-prop value, שזה בעצם prop value to string, זה בעצם מה שזה ייכנס בין הפותחת לסוגרת. השאלה שלי היא כדלקמן. הקוד הזה, בהינתן שפה מימשתי בצורה רקורסיבית מלאה, האם אני צריך לשנות פה משהו? בהינתן שאני מוסיף עכשיו עוד פרופרטי חמישי? לא. זאת אומרת, מימשתי את המתודה בצורה maintainability. איך? בעזרת reflection. כמובן שלא עשינו את זה כרגע עד הסוף, צריך לעשות את זה ברקורסיה, וצריך לא להתחשב בפרופרטיז שאתה לא רוצה לשמור, וכן הלאה וכן הלאה, אבל אפשר לממש את זה בצורה כזאת כללית. עכשיו, מה שמאוד בולט בקוד הזה, מעבר לזה שהוא maintainability, כלומר, שאני לא אצטרך לשנות בו כלום בעתיד, אם אני מוסיף פרופרטיז, זה שהוא גם reusable. אין לו שום קשר ספציפית לאפ סטינגס. שום דבר פה לא קשור ספציפית לאפ סטינגס. זה אומר שאם מחר אני רוצה לעשות אותה פעולה גם עבור רכיב אחר, customer, student, כל דבר אחר, אני הולך לכתוב בדיוק אותו קוד. ואם אני הולך לכתוב בדיוק אותו קוד, כמובן שאני לא אכתוב אותו עוד פעם, אלא אני אכתוב את המתודה הזו בצורה reusability. וזה די מרמז על העובדה
שאולי מישהו כבר עשה דבר כזה לפניי, כי הרי אני לא עושה עכשיו משהו ספציפי, אני הולך לעשות דבר, משהו מאוד כללי, reusable, סביר להניח שמישהו חשב על זה לפניי, ואני רוצה לעשות לו שימוש חוזר. ואגב, סביר להניח שחשבנו על זה כבר מקודם, אני רק אומר שחשוב לפני שאתה שואל את עצמך האם מישהו עשה את זה לפניי, וכמובן לפני שאתה משתמש במישהו מישהו עשה לפניך, רצוי שקודם כל תחליט עם עצמך שאתה יודע לעשות את זה בעצמך. זאת אומרת, אם מישהו עשה את זה לפניי, אני אשתמש בזה בכיף, אבל בלי קשר אני רוצה לוודא עם עצמי שאני יודע לממש דברים כאלה בעצמי. אני לא רק משתמש במה שמישהו עשה לפניי, כי אני לא יודע לעשות את זה בעצמי, אלא אני משתמש במה שמישהו עשה לפניי, כי אני לא רוצה לעשות את זה בעצמי. שני דברים שונים. אני יכול לעשות את זה בעצמי, אבל אני לא רוצה. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה תוך שימוש חוזר במימוש של ג'ון ממייקרוסופט שעשה את זה לפניי? אז הוא מימש את זה, ויש רכיב שנקרא XML Serializer, שזה מה שהוא עושה. הוא נמצא ב-System XML Serialization. אז בואו נקרא לו Serializer. Serializer שווה New XML Serializer, שאתה נותן לו בקונסטרקטור, שימו לב, באופן לא מפתיע, את ה-get type, את המטה דאטה של היצור שאתה רוצה to serialize. הוא לוקח את המטה דאטה שלו ועושה את הפעולות reflection שאנחנו בעצם עכשיו התחלנו לממש בעצמנו. הוא לא עושה את זה בקונסטרקטור, אתה רק מכין אותו, הוא עושה את זה בפעולה שנקראת serialize. serialize מקבלת את האובייקט שאתה רוצה ממנו לשלוף את הערכים. זה המטה דאטה, get properties וכן הלאה, אבל זה האובייקט עצמו שאתה רוצה ממנו לשלוף את הערכים. יש את המטה דאטה ויש את הערכים. עכשיו, על פניו לכאורה היה הגיוני להגיד אוקיי, ותתן לי את זה לתוך string XML. ונניח שעכשיו אני שומר את ה-XML הזה to file כמו שעשינו מקודם. נניח שככה זה היה קורה, האם עד כאן משהו לא ברור? נניח שככה זה עובד, נניח זה היה ההסבר. האם עד כאן משהו לא ברור? כן. אם ככה זה עובד, האם עד כאן משהו לא ברור? משהו לא ברור אם ככה זה עובד? עובד, אוקיי. עכשיו זה לא עובד בצורה כזאת, למה? כי Serializer אומר, תשמע, כשאני לוקח אובייקטים והופך אותם ל-XML, אז יש סיכוי מאוד גבוה שמדובר במידע רב. לא 10K, אלפי K, מגות, אולי אפילו עשרות מגות, אולי אפילו מאות מגות, שאתה יכול to serialize ל-XML. בדרך כלל, מה אתה שומר בקובץ? אתה שומר דברים כבדים בקבצים, כן? לא איזה בית וחצי, נכון? שומר קבצים גדולים. עכשיו, זה לא רק לשמור לקבצים. למשל, אתה יכול לבקש את זה ב-XML כדי לשלוח את ה-XML הזה ברשת. מתי אני עושה סיריליזציה? לא רק כדי לשמור לקובץ, אלא כדי לשלוח דברים ברשת. וגם ברשת אתה שולח לא בית או שניים, אתה שולח מגות, עשרות מגות, מאות מגות. אומר לך Serializer, תשמע, סביר להניח שמה שאתה רוצה לעשות עם הדבר הזה זה לשמור אותו בקובץ, סלש, לשלוח אותו באינטרנט. סביר להניח שאתה לא רוצה להחזיק אותו בזיכרון. למה? כי אם היית רוצה להחזיק אותו בזיכרון, אז לא היית עושה Serializer ל-XML. כי כבר יש אותו בזיכרון, הרי זה מחזיק את המידע הזה בזיכרון, ועוד בצורה יותר נוחה, Object Oriented, היררכי וכן הלאה, Typed. אתה לא הופך אותו ל-XML כדי לשמור אותו בסטרינג בזיכרון. אתה רוצה לשלוח אותו למחשב אחר, דאטאבייס, קובץ, whatever, נכון? אי לכך ובהתאם לזאת. למה לתפוס עכשיו 10 מגה בזיכרון, או 100 מגה, או כמה זה לא יהיה במשתנה הזה? כי זה מה שהיה קורה אם הייתי מחזיר לך עכשיו סטרינג, שבתוך הסטרינג הזה יש את ה-10 מגה XML. גם ככה אתה הולך לשמור את זה לקובץ, ולכן הוא אומר, אל תשמור את זה בזיכרון, תן לי מראש רפרנס לקובץ, בתור פרמטר ראשון, ואני אעבוד ישירות מול הקובץ. ולא רק זה שאני אעבוד ישירות, או לחילופין, תן לי רפרנס למחשב יד באינטרנט, מה שנקרא Network Target, ואני אעבוד ישירות מולו ואני אשלח את זה ברשת. אבל אני לא אשמור את ה-10 מגה האלה בזיכרון, הוא אומר לך. עכשיו איך, בכל זאת הוא צריך להתנהל עם הזיכרון, אז הוא הולך לעבוד בבאפרים, הוא הולך ככה לסרלז 10K ואז לשלוח את זה לקובץ, עוד 10K לשלוח לקובץ, עוד 10K, הוא הולך לעשות מה שנקרא הזרמת מידע, כן, סטרימינג, לקובץ או לאיזשהו network location, איזשהו network target. ולכן מה שהוא רוצה שתיתן לו זה איזשהו אובייקט שבעזרתו הוא הולך להזרים את הנתונים האלה או לקובץ או לנטוורק. האובייקט הזה נקרא stream. עכשיו יש כל מיני סוגים של סטרימים. אנחנו רוצים לא network stream במקרה הזה, אלא file stream. file stream זה יצור שאפשר בעזרתו להזרים נתונים לקובץ.
ומי שהולך להזרים נתונים בעזרתו לקובץ, זה ה-serializer. אני רק צריך להגיד לו לאיזה קובץ. נניח c.time\temp.xml, כי זה רק דוגמה כרגע, וכמובן שאתה צריך לתת לו איזשהו קובץ נורמלי, כן? אנחנו נבחר למשל c.time, app setting נקרא לזה, .xml, אבל שוב אתה צריך לתת פה איזשהו קובץ נורמלי. ואגב, הפרמטר השני זה file mode, כי יש כל מיני דרכים לעבוד עם קבצים, למשל לפתוח אותו לקריאה, ליצור אותו אם אין חדש. אני רוצה truncate. למה truncate? truncate זה אומר, אם אין כזה קובץ, תיצור אותו, ואם יש כזה קובץ, פתח אותו, נקה אותו, כי אני רוצה לכתוב בו משהו מחדש. אני לא רוצה לעשות appending. בסדר? אני רוצה כל פעם לכתוב לו מחדש. scratch, למחוק, לכתוב, למחוק, לכתוב, למחוק, לכתוב, ואם הוא לא נוצר, תיצור. זה המשמעות של truncate. פתחתי את הסטרים הזה, נתתי אותו ל-serializer, ואמרתי לו, הנה הסטרים, תשמור את זה לקובץ. סטו. אחרי השלב הזה, כל הנתונים של this יושבים בקובץ שהסטרים הזה עובד מולו, בפורמט XML. האם עד כאן משהו לא ברור? הכל ברור? זאת אומרת, אחרי הפעולה הזאת אנחנו מצפים שבקובץ יישב מידע, משהו בסגנון כזה. נניח זאת התוצאה של הפעולה, בלי שאני כרגע אעשה F5 ואני אריץ, זה מה שאנחנו מצפים למצוא בקובץ הזה. יש עוד כאן? לפני שאנחנו מתפזרים להפסקה, עוד הערה קטנה, ואז. הפעולה הזאת יכולה להיכשל. נגמר המקום בדיסק, אתה מכניס ל-USB 8 מגה ואתה רוצה לרשום 9 מגה. 8 ג'יגה, 9 ג'יגה, לא משנה, נגמר המקום. אז נכשל. לא נכשל בהתחלה, זה נכשל בשלב שנגמר המקום. הפעולה הזאת יכולה להיכשל כי אין לך הרשאת כתיבה למיקום בתיקייה שאתה ביקשת לכתוב. הפעולה הזאת יכולה להיכשל בגלל שיש איזשהו פגם ב-USB פתאום, מישהו הוציא את ה-USB פתאום באמצע, נכון? או כל מיני דברים כאלה. אני אומר USB כי זה קל להתייחס אליו בתור איזשהו טארגט שיש איתו תקלות, יותר מאשר עם הארניס נניח. אז הפעולה הזאת יכולה להיכשל מכל מיני סיבות, ואגב אין לך שום שליטה על זה. אתה יכול עד מחר לשאול פה if יש לי הרשאות, אם יש לי מספיק מקום, אם, לשאול את כל השאלות שרצית בעולם, התחלת לכתוב ומישהו הוציא את ה-USB, אין לך שום שליטה על זה. ולכן בוודאי שברגע שאתה עובד עם משהו שהוא חיצוני לקוד שלך, קרי איזשהו hard disk, איזשהו דיסק, אתה חייב try ו-catch, חייב. ושוב אני מדגיש, מתי אתה חייב try ו-catch? שלא משנה כמה תנסה לבדוק שהכל בסדר, תמיד באמצע משהו יכול להיכשל, אין לך שום שליטה על זה, אתה חייב להתגונן מפני האפשרות שמשהו לא קרה באופן תקין. ואין לך שום שליטה על זה. לכן אתה חייב try ו-catch, חייב. עכשיו, מה אתה רוצה לעשות ב-catch? שאלה טובה. קיבלת שגיאה, עכשיו אתה אומר, אוקיי, מה אני הולך לעשות? זה נורא תלוי בשגיאה. עכשיו, נניח השגיאה הייתה, אין לי מספיק הרשאות. או נניח השגיאה הייתה, אין לי מספיק מקום. או נניח השגיאה הייתה, יש פה כל מיני שגיאות, שאתה לאו דווקא יכול לטפל בהן. כלומר, אין לך מה לעשות בנידון. הדבר היחידי שאולי אתה יכול לעשות, זה להגיד למשתמש, שומע, לא הצלחתי לעשות את זה, אז שים לב, אני בבעיה, ולא יודע, תפנה, תשאל, תשלח לי מייל, לך לספורט, לא יודע. יש בעיה, לי אין יכולת לטפל בבעיה. בסדר? אבל זה לא משהו שאני יכול לעשות כאן. בגלל שהמתודה הזאת היא לא מתודה שיכולה לפנות למשתמש. פה לא מדובר בקוד שעובד מול ממשק משתמש. זאת מחלקה לוגית לחלוטין, App Settings, אין לה שמץ של מושג מהו ממשק המשתמש. היא לא יודעת אם זה אפליקציה קונסולית, אפליקציה WinFormit, אפליקציה WPF, או אפליקציה לאייפון, לאנדרואיד, או Web Application. היא לא יודעת מה ממשק המשתמש, ולכן לא תפקידה להודיע הודעות למשתמש, ולכן היא לא אמורה בכלל בשום דרך לטפל בבעיה, והדבר היחידי שיכולה לעשות זה רק לזרוק הלאה את האקספשן הזה, ולהגיד, מצטער, הייתה תקלה, למי הוא אומר את זה? למי שהפעיל את המתודה save to file, ואם הוא ממשק המשתמש, שהוא יודיע למשתמש, ואם הוא לא ממשק המשתמש, הוא יזרוק את זה הלאה, עד שמישהו שיודע להודיע הודעות למשתמש, יוכל להודיע את זה למשתמש. עכשיו, סתם לתפוס ולזרוק, אין צורך, נכון? try ו-catch, בשביל מה לעשות את זה? אם זה כל מה שאני רוצה לעשות, אני לא צריך לא את ה-try, לא את ה-catch, לא את ה-throw. האקספשן שיזרק מכאן, יזרק הלאה למי שקרא למתודה save to file, ככה המנגנון של exceptions עובד. אבל אז תהיה את בעיה אחרת. הקובץ שפתחתי כאן, עשיתי פתיחה של קובץ, לא סגרתי. אגב, גם כשהכל עבד תקין עוד לא סגרתי. איך אני סוגר את הקובץ? stream.close. אגב, לפני שאני סוגר קובץ, כשאני עובד עם stream, אני לכאורה אמור לעשות flash. flash זה אומר, קח את מה שנשאר בבאפר, שעוד לא האחרון, הדברים האחרונים שעוד לא העברת לקובץ, מה שנקרא תוריד את המים. תעביר את כל הנתונים שנשארו לקובץ,
ואז אני רוצה לסגור את הקובץ. ואגב, אחרי שאני עושה close, אני גם רוצה לעשות פעולת dispose. מה זה פעולת dispose? פעולת dispose אומרת, אני כבר לא רוצה להשתמש בקובץ הזה. זאת אומרת, אני לא רוצה to reopen the file, אני רוצה לבטל כל קשר לקובץ הזה, אני רוצה שהקובץ הזה כבר לא יהיה נעול עליי, לשחרר את ההנדל שקיבלתי ממערכת הפעלה על הקובץ, להגיד, זהו, אני עם הקובץ הזה כבר כרגע לא עובד יותר. הוא משוחרר, מה שנקרא. זה dispose, זה פעולת dispose. עכשיו, אם כל מה שאתה רוצה זה לעשות זה flash, ואז להמשיך לכתוב, אז אתה משתמש בפעולת פלאש. אבל אם אתה גם רוצה לסגור את הקובץ, אז close היא מספיק חכמה כדי להפעיל גם את פלאש. אז אתה צריך לעשות גם close וגם פלאש. אתה משתמש בפלאש רק אם אתה רוצה לעשות פלאש בלי close. עכשיו, dispose גם חכמה. היא אומרת, אם אתה רוצה לא להשתמש יותר בקובץ, כמובן שאתה רוצה לסגור את הקובץ, ולכן dispose גם מפעילה את close. ולכן אם אתה רוצה לעשות גם פלאש, גם close וגם dispose, אז מספיק לעשות dispose כי הוא עושה את כל הפעולות האחרות. במילים אחרות, אם הכל עבד בצורה תקינה, אתה רוצה לעשות dispose. אם לא עשית פה dispose, הקובץ נשאר פתוח, יכול להיות שאפילו פלאש לא קרה, וזה כמובן לא תקין. אממה, גם אם לא הכל עבד בצורה תקינה, ויש לנו איזשהו exception, גם אז אני רוצה לעשות dispose. אני רוצה לעשות dispose, ואז לעשות throw ל-exception. עכשיו, שוב, כדי שאני אוכל לעשות פה dispose, הסטרים הזה צריך להיות מחוץ לטריי. שימו לב פה, זה לא יכול להיכשל, כי עוד לא פתחתי את הקובץ. ואגב, אם זה יכול להיכשל, אז אני מגדיר פה שווה null, ואת הפעולה הזאת אני עושה בתוך הטריי. כן? string שווה... ואז אני יכול לעשות dispose גם בתוך הקאץ', כי האובייקט הזה הוגדר מחוץ לטריי. אבל מה העניין? העניין הוא שאני רוצה לעשות dispose בין אם הכל עבד כשורה, ובין אם משהו לא עבד כשורה. כמובן שפה אני רוצה לשאול אם הסטרים, כן? אבל dispose מספיק אחראית כדי לא לעשות פעולות מיותרות. כלומר, אם הקובץ סגור, אז היא לא תסגור אותו שוב, או כל מיני כאלה. אין לי בעיה נניח לסגור קובץ שכבר סגור, או משהו בסגנון כזה. עכשיו זה שכפול קוד, אני עושה פה את אותה פעולה גם פה וגם פה. נכון? ולדבר הזה כבר יש לנו מודל אחר, שנקרא try ו-finally, וגם אותו אנחנו כבר מכירים. try ו-finally אומר, יש משהו שאני רוצה לעשות בין אם הכל עבד בצורה תקינה, ובין אם לא. אם הכל עבד בצורה תקינה, תגיע ל-finally ותעשה dispose, ואם משהו לא עבד בצורה תקינה, ופה נכשל, לפני שאתה זורק את ה-exception, בכל זאת תעבור בבלוק finally, תעשה מה שכתוב שם, ותזרוק את ה-exception. ולכן, המודל הזה, try, finally, dispose, הוא בדיוק מה שאנחנו רוצים כאן. אנחנו לא רוצים לתפוס את ה-exception, אנחנו רוצים לזרוק הלאה את ה-exception, אין לנו שום דבר לעשות כדי לטפל ולתקן את התקלה. אנחנו לא רוצים לתפוס אותה. אנחנו רוצים, בהינתן שהכל בסדר, לעשות dispose, ובהינתן שלא הכל בסדר, לעשות dispose ולזרוק את ה-exception. וזה מה ש-try ו-finally עושה. עכשיו, הסיטואציה הזאת של לעבוד עם אובייקט, למשל, string, שהאופן שבו אתה רוצה לעבוד איתו היא לנסות לעשות איתו משהו. אם הצליח, אז dispose, ואם לא הצליח, אז גם dispose ו-throw. הדבר הזה הוא דבר נפוץ. כלומר, כמעט כל אובייקט שאתה יכול לעשות לו dispose, כלומר disposable creatures, שימו לב, לא לכל מחלקה יש את המתודה הזאת. לאיזה מחלקות יש מתודה dispose? מחלקות שמנהלות משאבים שהיית רוצה to dispose. למשל, הנדל לקובץ, או הנדל איזשהו קשר לאינטרנט, או הנדל איזשהו דאטאבייס, כל מיני דברים שהיית רוצה לסגור, לשחרר, להגיד, אוקיי, אני כבר לא צריך. לא מדובר בדילית של אובייקט בזיכרון. כן? אז מחלקות מהסוג הזה, שתופסות איזשהו משאב, אתה רוצה to dispose it, הן נקראות disposable creatures, או disposable components, הן בדרך כלל אגב גם מממשות אינטרפייס, שנקרא iDisposable, שמדגיש את העובדה שיש להם את המתודה dispose, או מצהיר שיש להם את המתודה dispose. אובייקטים כאלה שהם iDisposable, אנחנו כמעט תמיד נרצה לעבוד איתם בצורה כזאת, נרצה לנסות לעבוד איתם, הצלחנו, נעשה להם dispose, לא הצלחנו, גם נעשה להם dispose, ונזרוק את ה-exception. כלומר, זה לא מיוחד רק לסטרים. זה מאוד נפוץ בסטרימים, אבל לא רק לסטרים. ובגלל שזה מודל תכנותי נפוץ, נתנו לנו שיטה נוחה לכתוב את התבנית התכנותית הזאת. במקום try, finally ו-dispose, using זאת מילה שאנחנו מכירים מ-namespace'ים, נכון? using. ועכשיו אני הולך להציג using שלא קשורה כהוא זה ל-namespace'ים. פה C# עשו טעות והשתמשו באותה מילה לשני דברים שונים לחלוטין, שזה די דבילי. אין קשר בין ה-using שאני מציג עכשיו לבין ה-using של ה-namespace'ים, whatsoever. אז שוב, זה כאמור די דבילי, אבל בכל זאת, using אומר,
אני רוצה להשתמש בסטרים הזה, אז סטרים, זה הסטרים שאני רוצה to use, ועכשיו, איך אני הולך להשתמש בו? אני הולך להשתמש בו ככה. עכשיו, הקוד הזה, שעכשיו מחקתי, והקוד הזה שקולים. כלומר, במקום לכתוב את זה, try finally dispose, אני כותב את זה ככה. הדבר הזה והדבר הזה מתקמפל ב-IL בדיוק לאותו דבר. זה פשוט כתיב מקוצר של try finally ו-dispose. try מה? try to use this object. כשאתה מסיים, finally, תעשה לו dispose, בין אם הכל עבר בשלום ובין אם לא. כלומר, בקוד הזה כשאני מגיע לסוגר המסולסל הזה, מופעל הדיספוז של האובייקט הזה. בין אם משהו פה זרק exception, ואז ה-exception יזרק הלאה כי לא עשיתי פה try ו-catch, ובין אם לא. והכל עבד בצורה תקינה, גם פה יופעל הדיספוז. וכמובן שאפשר לעשות using רק על iDisposables. כלומר, stream, זאת מחלקה שהיא iDisposable, iDisposable מצהיר שיש לו מתודה dispose, ולכן אפשר להשתמש בו בתוך using statement. ומעכשיו ככה אנחנו נעשה. במקום try finally dispose, שימו לב, זה לא במקום try finally, זה במקום try finally dispose. כשמה שאתה עושה זה מנסה לעבוד עם אובייקט, ובפיינלי אתה עושה לו dispose, אז זאת הדרך המקוצרת לעשות את זה. עד כאן משהו לא ברור? הכל ברור? אז עכשיו אנחנו רוצים לעשות את הפעולה ההפוכה, הפעולה של ה-load. פעולת ה-save, כמו שאתם רואים, פעולה פשוטה. אני משתמש בסטרים, אומר לו, הנה הקובץ, אני רוצה לפתוח אותו לכתיבה, או ליצור אותו אם הוא לא קיים, ואם הוא קיים לנקות אותו. אני משתמש ב-XML Serializer, נותן לו את המטה-דאטה, ואז נותן לו את האובייקט, ואת הסטרים, וכל זה בתוך using, שמקצר לנו את פעולת ה-try finally dispose. שימו לב, try finally dispose זה פאטרן תכנותי, לא פאטרן הנדסי. פאטרן הנדסי זה פתרון הנדסי לבעיה הנדסית. בעיה הנדסית זה משהו שמטריד אותנו בנוגע לעתיד של המערכת. פאטרן תכנותי זה פאטרן שפותר לנו צורך תכנותי נפוץ בהקשר של הנה אני עושה משהו בתכנות באופן תדיר, ואני רוצה לעשות אותו באופן קרי יותר, עם פוטנציאל יותר נמוך לבאגים, באופן יותר נוח וכן הלאה. כלומר, אני דואג להווה. היתרון של להשתמש בצורה כזאת, לעומת להשתמש ב-try finally dispose, לא קשור לעתיד של המערכת. ולכן הדבר הזה, הפאטרן התכנותי הזה, או הפיצ'ר הזה בשפה, שתומך לי בפאטרן התכנותי של try finally dispose, לא קשור לעתיד של המערכת, ולכן לא מדובר בפאטרן הנדסי או בבעיה הנדסית. בסדר? זה מה שנקרא פיצ'ר בשפה שדואג לצורך תכנותי, ולא פיצ'ר בשפה שדואג לצורך הנדסי. יש גם פיצ'רים בשפה שדואגים לצרכים הנדסיים, זה לא אחד מהם. אז לא מדובר פה בדיזיין פאטרן, אלא בפרוגרמינג פאטרן. עכשיו לגבי הלואוד. הלואוד אנחנו הולכים לעשות דבר מאוד דומה, אז בואו נעשה פה, נתחיל מקופי פייסט. אנחנו לא הולכים לפתוח את הקובץ בטרנקייט, אנחנו לא רוצים לנקות אותו, אלא open, כדי לקרוא ממנו. ואנחנו לא הולכים לעשות serialize, אלא deserialize. כלומר, אנחנו הולכים לתת לסריאלייזר את הסטרים. אין לי this בסיפור הזה, להפך. אני רוצה עכשיו לקחת מתוך הקובץ, ולייצר מהקובץ הזה עכשיו את האובייקט. הפעולה deserialize לוקחת את הקובץ הזה, שותה את כל הנתונים, ומייצרת אובייקט. עכשיו נשאלת השאלה, איזה אובייקט? אובייקט מאיזה סוג? לא. XML Serializer זה הרכיב שעושה את פעולת ה-deserialization,
לוקח את הסטרים, את הקובץ הזה, ומייצר מהקובץ הזה ומהמידע שממנו הוא מייצר אובייקט. איזה אובייקט? איזה אובייקט אני אצור מהמידע הזה? את מדברת על זה. אני עדיין צריכה את השורה הזאת גם בלואוד? קודם כל, אם אין לי את השורה הזאת, אין לי סירילייזר. יצרתי אובייקט שהתפקיד שלו בחיים זה לקרוא XML דאטה, סירילייזר, יודע לקרוא XML דאטה, ולייצר מה-XML דאטה הזה אובייקט. שזה הפעולה דיסריליז. אולי מה שמבלבל בשם שלו זה שצריך עכשיו לקרוא לו דיסריליזר. אבל XML סיריליזר הזה עושה בעצם שתי פעולות. פעולת הסיריליז ופעולת הדיסריליז. סיריליז זה לקחת אובייקט ולשפוך אותו לתוך סטרים ב-XML. דיסריליז זה לקחת את הסטרים, לשתות ממנו את הסטרים ולייצר את האובייקט. זו הפעולה ההפוכה של יצירת האובייקט. אוקיי? השאלה שלי היא, האובייקט הזה, איזה אובייקט זה? אז האובייקט הזה אמור להיות אובייקט מסוג App Settings, וכמובן השורה הזאת לא יכולה לנחש שהאובייקט שאני רוצה זה אובייקט מסוג App Settings, ומה שמאפשר לסיריליזר לדעת שמהדבר הזה הוא צריך לייצר App Settings, זה שאני נותן לו כאן את המטה דאטה. אם לא הייתי נותן לו כאן את המטה דאטה, אז כאן הוא לא היה יודע לייצר ספציפית את App Settings. למה זה? כי בסטרים אין מידע אודות סוג האובייקט. כלומר, בתוך המידע הזה אין מידע אודות App Settings. יש פה רק את הערכים של הפרופרטיז, ואין פה שום אינדיקציה באיזו מחלקה מדובר. ולכן הסטרים עצמו לא מכיל מידע אודות המחלקה שאני רוצה ליצור אובייקט שלה. אוקיי? עכשיו, למה אני מדגיש את זה? כי פה הייתה יכולה לשאול שאלה, למה אני צריך לתת לו את getType אם אני גם ככה נותן לו את this? הרי אם אני נותן לו פה את this, הוא יכול ללכת לדיס הזה ולהגיד לו getType. למה? כי אני כאילו מוסר לו פעמיים. גם את ה-getType וגם את ה-this. אבל אם אני מוסר למישהו את ה-this, הוא יכול לבד לעשות עליו getType. אז התשובה היא, הסיבה שאני שולח לקונסטרקטור של סיריליזר את getType, זה לא בשביל הסיריליז. הסיריליז היה יכול להסתדר גם אם לא הייתי נותן לו את getType, כי אני נותן לו את ה-this. יכול לחלץ ממנו את ה-getType. אני נותן את זה בשביל ה-דיסריליז. זאת אומרת, הקונסטרקטור מבקש ממני את ה-getType בשביל פעולת ה-דיסריליז, ולא בשביל פעולת הסיריליז, שזה קצת דבילי, יש לומר, בגלל שהדבר ההגיוני יותר היה לצפות זה שהקונסטרקטור לא יבקש כלום. סיריליז מקבל את this, מחלץ ממנו את ה-getType, ו-דיסריליז, אני נותן לו את ה-getType. בסדר? ואגב, אם אין לי this, אז אני יכול תמיד לתת type off של app setting, זה גם אופציה, נכון? קיצור, ככה זה היה יותר הגיוני, אבל לא שאלו אותי. אז... הסיריליזר, אם יש לך אובייקט שהוא ילד, לתת לו בקונסטרקטור של ה... שוב, אבל למה בקונסטרקטור? אני מסכים איתך שאתה יכול לתת לו טייפ שונה, אבל למה דווקא בקונסטרקטור? אני אומר, אתה רוצה לתת לו טייפ, תן לו את זה בפעולת הסיריליז. למה אני צריך לתת לו את זה בקונסטרקטור? זה כל מה שאני אומר. היותר הגיוני לתת לו את זה בפעולה של הסיריליז או של דיסריליז ולא בקונסטרקטור. זה כל מה שאני אומר. לא שלא צריך לתת לו את הטייפ, צריך לתת לו את הטייפ, אבל לא בקונסטרקטור. כך או כך זה עניין קטנוני, קטן, סתם הייתה הערת אגב, שלמה בכלל נותנים את הטייפ. אז שוב נחזור רגע ל-XML Serializer, שוב, הרכיב הזה, שימי לב. התפקיד שלו זה לקחת את הסטרים, שזה הדבר הזה, כן? לשתות, די-serialize ולייצר אובייקט. איזה אובייקט? אובייקט מהסוג הזה. עכשיו, זה אומר שאני יכול להתייחס לאובייקט הזה כאל App Settings. כל מה שצריך לעשות זה רק casting, נכון? כי הוא מייצר אובייקט מהסוג הזה. כמובן שהמתודה שחוזרת היא מחזירה אובייקט. המתודה הזאת מחזירה אובייקט. היא לא יודעת מה. עכשיו, בזמן ריצה אני אומר למה. אוקיי, מה אני עושה עם האובייקט הזה? עם ה-App Settings הזה? טוען את הערכים ממנו. this נקודה, last window
size שווה ל-obj.last window size. this נקודה last window location שווה ניחשת נכון, obj.last window location. this נקודה last access token שווה ל-obj.last access token, ו-this נקודה remember user שווה ל-obj.remember user. ומה רע בשיטה הזאת? זה לא maintainability. כי אם בעתיד אני ארצה להוסיף עוד property, אני צריך לזכור לתחזק את הקוד הזה. וכל העניין זה שהשתמשנו ב-XML Serializer כדי שזה יהיה maintainability. עכשיו, השיטה הזאת שרגע הצענו, היא לא maintainability. ובלי קשר לזה שהיא לא maintainability, היא גם די בזבזנית, כי למה לבצע את כל העתקות האלה? כן? אז לא, אני לא רוצה את העתקות האלה, ואני לא רוצה לכתוב קוד שהוא ספציפי ולא maintainability. אז שימו לב, עכשיו זה כבר יותר כאילו מורכב. אני גם רוצה להיות maintainability, אבל אני גם לא רוצה בכלל את העתקות האלה. או במילים אחרות, אני רוצה להשתמש בזה. אני לא רוצה עכשיו לקחת את מה שיש בו, לא משנה באיזה דרך, ולהעתיק אליי את הערכים שלו. אני רוצה להשתמש בו. אבל שימו לב, המתודה שאנחנו נמצאים בה כרגע, היא מתודה ששייכת כבר לאיזשהו אובייקט. זאת אומרת, אני עכשיו נמצא באיזשהו אובג' של App Settings, ואני מייצר עוד אחד. ואז אני שואל את עצמי, למה לייצר עוד אחד? למה שהמתודה הזאת לא תהיה סטטית? כזאת שמפעילים בלי שיש לך אובייקט, עוד בטרם יצרת אובייקט, והיא זאת שמייצרת את האובייקט. זאת אומרת, המתודה הזאת מחזירה אובייקט מסוג App Settings, שנניח כאן, אני מחזיק אותו בתור null, ונניח כאן, אני אומר, האובג' הזה שווה למשהו וכן הלאה, ו-return obj, שזה ה-App Setting שלי. עכשיו, זה אומר שאין this במתודה הזאת. איך אני נותן את הטייפ של App Settings אם אין לי this? אמרנו, type of. אז זה בדיוק השלב שבו אתה משתמש ב-type of, כשאתה רוצה לתת מטה דאטה של טיפוס שאין לך אובייקט ממנו, רק את ה-type. אין לך את ה-this, אין אובייקט. מתודה סטטית. שימו לב אגב שדווקא בהקשר הזה הייתי משתמש פה ב-try ו-catch. למה try ו-catch? אני לא הולך לשנות את הקוד כדי שזה יהיה כרגע בדוגמה, אבל למה try ו-catch? כי אם נניח משהו פה נכשל, זאת אומרת אין קובץ, הקובץ תקול, אני רוצה לדפלט את האובג' הזה ל-new app settings. כלומר, לתת פה new app settings וכן הלאה. עכשיו אני יכול לעשות את זה ככה, ואז יש לי קודם כל new app settings, ואז אם משהו נכשל וכן הלאה. אבל שוב, אני לא רוצה לעשות throw. אני רוצה להיות יכול לתפוס את השגיאה, ובקאץ' לתת new app settings, בעצם קיבלת אובייקט דיפולט, אין קובץ, whatever. אבל אני לא עושה את זה עכשיו, זה פחות משנה לי, כי כרגע יש לנו קובץ, אנחנו לא מטפלים פה בתקלות, זה סתם הייתה הערת אגב. אז אנחנו כרגע יוצאים מתוך הנחה שהכל בסדר, מבחינת הקובץ וזהו. אז זה פעולת הלואוד, וזה אומר שאני לא מייצר אובייקט, ואז אומר לו לואוד, אלא אני מייצר את האובייקט על ידי פעולת load, app settings, load from file, זאת פעולה סטטית שהיא בעצם מייצרת אובייקט. זה כאילו במקום הקונסטרקטור. ואגב, אם אני רוצה לבצע את הפעולה הזאת במקום הקונסטרקטור, ובעצם אולי אני אף פעם לא רוצה לבצע את הקונסטרקטור, כי אני תמיד רוצה לטעון את זה מקובץ, ואם אין קובץ, אז הפעולה הזאת תיתן לי את הדיפולט. אז אולי, כן, אולי שווה להסתיר את הקונסטרקטור. שאף אחד לא ישתמש בו. זה בעצם לנתב את מי שמשתמש ב-App Settings להשתמש במתודה הזאת, ולא בקונסטרקטור. סתם דוגמה. ושוב, זה הערת אגב שאומרת, שים לב, אתה בתור זה שבונה מחלקה, ורוצה שישתמשו בכך ולא אחרת, תנתב שישתמשו בכך ולא אחרת. אל תשאיר למשתמש במחלקה את האופציות. טוב, תסתדר. לא, תנתב אותו, תגביל אותו, שים לו אין כניסה פה, תמרור חץ כחול פה, חד סטרי, דו סטרי, ללא מוצא. שים לו תמרורים. הפרייבט, הפאבליק, כל הדברים האלה, אלו הם התמרורים שלנו, ואנחנו בעזרתם עוזרים למי שמשתמש במחלקה הזאת להשתמש בה בצורה הנכונה שאנחנו רוצים לנתב אותו. אתה לא סתם מממש מחלקה, אני תמיד מזכיר, לממש מחלקה זה כמו לממש מוצר. מישהו הולך להשתמש במחלקה הזאת. אגב, ברוב המקרים אתה הולך להשתמש במחלקה הזאת. אתה בעצם בונה לעצמך מוצר. אז תבנה אותו טוב, כך שיהיה לך נוח להשתמש בו, בטיחותי להשתמש בו, וכן הלאה. בואו נבדוק שכל החגיגה הזאת עובדת. לא בדקנו כלום, הכל בתיאוריה, כן.
איך מה? אם יש טעינה, אין... זה לא, אמרנו לא טיפלנו בכישלון בטעינה. בסדר? אוקיי, אז בואו נבדוק שכל החגיגה הזאת עובדת. F5 could not find file, שימו לב, כבר עכשיו זה נכשל בגלל שאין לנו קובץ כזה. בסדר? אז כדאי אולי בתור פתרון בסיסי להגיד new app settings כאן, ופה לשאול if הקובץ הזה קיים, אוקיי? file exist, הקובץ הזה, אם הוא קיים רק אז, אחרת אני נותן דיפולט, זה פתרון פשוט לסיטואציה, כן? אבל זה כמובן לא פתרון מלא, כי זה לא רק אם הוא לא קיים, יכול להיות שאין הרשאות קריאה, יכול להיות שהוא תקול, יכול להיות הרבה תקלות, כן? אנחנו לא מטפלים פה בתקלות האלה, רק אם הוא לא קיים בעניין הזה. אוקיי, הקובץ כרגע לא קיים, לכן אנחנו בדיפולטים, 20 מפה, 50 מפה, 1000 על 500 או כמה שזה לא יהיה. בסדר? עכשיו, בתור התחלה אני סוגר את הטופס, בלי remember user, בלי last access token, אני רק סוגר את הטופס. בואו נסגור אותו בגודל המתאים, זה הגודל המתאים, נסגור אותו פה בפינה שנזכור איפה הוא היה. אוקיי. אגב, נפתח רגע את C נקודותיים. בסדר, זה C נקודותיים. נשים את זה פה בצד, נשים את זה כאן בצד. לא, זה לא מה שרצינו לעשות, רצינו לשים את זה פה. אז בואו נסגור, סוגרים. יש לנו exception. could not find file, שימו לב truncate. אז כנראה התבלבלתי בסיפור של ה-truncate, כי truncate אמרתי שאם הוא לא נמצא אז הוא יוצר אותו. נכון? אז בואו נקרא רגע על truncate. כי הוא נכשל על זה שהקובץ לא קיים. אז truncate אומר specify that the operating system should open an existing file. When the file is opened, it should be truncated so the size is 0 bytes. זאת אומרת, זה לא מה שאמרתי לגבי הנושא הזה של אם הוא לא קיים. זה לא כולל את זה שהוא לא קיים. create, לעומת זאת, מה לגבי אבל truncating? אז בואו נבדוק, כי זה לא מספיק לי. If the file does not exist, use file mode, create new. אז זה לא טוב לנו. כי הוא אומר ככה, specify the file operator to create a new file, if the file already exists, it will be overwritten. overwritten לא מספיק טוב לנו. למה? שימו לב. overwritten אומר שעכשיו נניח הקובץ קיים, אבל אם עכשיו אני הולך לכתוב על הקובץ הזה מידע אחר שהוא קצר יותר, למשל במקום 100,000, אז בעצם יהיה לי פה שובל של מה שהיה פה מקודם, נכון? ובעצם כתבתי עכשיו את המידע הזה, והמידע הזה קטן באות אחת מהמידע שהיה פה קודם, בגלל שדרסתי מידע קודם, אז מה שהיה פה קודם נשאר. אז לא מספיק לי overwritten. בסדר? אז overwritten לא טוב. אז create new. בוא נראה. If the file already exists, an exception is strong. אז זה גם לא טוב לי. מה create אומר? אומר, it will be overwritten, אז זה גם לא טוב לי. בקיצור, יש לי פה סמטוחה. אני צריך עכשיו להשתמש בשתי אופציות. אני צריך לעשות create new אם הוא לא exist, ו-truncate אם הוא כן exist. כי truncate לא תומך הוא לא קיים. בסדר? אז צורך העניין בואו נשים פה create או truncate, אבל אפשר, אחד הפתרונות לעניין הזה זה לשים שם קובץ ריק בתור התחלה, שתמיד יהיה שם איזשהו קובץ. אבל גם, זה לא פתרון מספיק טוב, כי מה קורה אם הוא לא נמצא, וכן הלאה. אז שוב, אנחנו לא פותרים את זה כרגע עד הסוף בהקשר של השימוש בקובץ, רק נלך לסין נקודותיים, נשים פה new file, new, למה הוא לא נותן לי? זה משהו אחר. app settings, XML. אוקיי, אני חושב שבגלל זה גם הטרנקט נכשל. בואו נראה מה הוא אמר פה, שמתם לב? הוא אמר פה ככה, אין לי הרשאות. רואים? You don't have permissions to save in this location. צריך אדמיניסטרטור, זה אומר שצריך להפעיל, במקרה הזה את נוטפד הייתי צריך להפעיל בהרשאת אדמיניסטרטור. כלומר, אם אני פותח את נוטפד, run as administrator, אז נוטפד יכול לכתוב שם, אבל זה לא עוזר לי כי גם האפליקציה שלי לא תוכל לעשות את זה. אז בואו פשוט נשמור את זה ב-D נקודותיים. זה יהיה הכי פשוט. save as, זה ב-D נקודותיים, לא כ-XML, ב-D נקודותיים. יש לי הרשאות. אוקיי, זה app settings.
זה הדבר הזה, כרגע זה קובץ ריק, נפתח אותו בנוטפד, קובץ ריק, יופי. בואו נבדוק, d נקודותיים, פייל אקזיסט, נכון. עכשיו נסגור. עכשיו נבדוק מה קרה עם הקובץ. קודם כל נבדוק שהוא אכן כבר לא 0k, הוא עדיין 0k. הוא לא נכנס ל-if file exist. לא, אבל עכשיו הוא לא 0k כי הוא נרשם, לא עשיתי רפרש, 1k. אז בואו נראה מה יש בקובץ הזה שלפני רגע היה ריק. אז הנה XML שנוצר לנו. נוצר לנו פה XML עם last window location, עם x ו-y, ו-last window size, עם width ו-height, ו-remember user false, ואין לנו פה את ה-access token, כי ה-access token הוא null, וב-XML serializer אם יש לנו איזשהו property שהוא null, הוא פשוט לא שומר אותו. אוקיי? אז ה-save עבד. זה ה-save שלנו, רגע. save. זה קרה. עם create new, עם truncate, כשהקובץ שם כבר קיים. יש עד כאן? בואו נבדוק את ה-load. מה שאנחנו מצפים זה שה-load כן, יעזור לנו לראות את החלון בגודל האחרון וכן הלאה. הפייל exist d נקודותיים, אחרת היה נכשל מקודם על c נקודותיים, כי היינו מנסים לקרוא מקובץ ריק, אז עשינו פה קצת קומבינות, כי שוב, הסיבה שעשינו קומבינות זה בגלל שלא רצינו לטפל כרגע בתקלות, אבל כמובן שקוד מסודר אתה כותב תוך כדי שאתה מטפל בתקלות, כרגע לא כתבנו קוד שמטפל בתקלות. אוקיי. מה קיבלנו? קיבלנו חלון בגודל שרצינו, במיקום האחרון שרצינו. אוקיי? שוב, אם אני עכשיו סוגר אותו כאן, קטן יותר, סוגר, הוא אומר לי פה reload the file, כי הקובץ הזה יתעדכן עכשיו, אז הנה עכשיו y4 וערכים אחרים, נריץ, אנחנו עולים בגודל האחרון ובמיקום האחרון. וכמובן שאפשר לעשות זה גם על ה-access token. כרגע, כן, עשינו את זה hard coded, אז בואו נשנה את הקוד שוב פעם מה-hard coded הזה, זוכרים אותו? צריך לעשות עכשיו את ה-if הזה, עם האם remember user וגם לא null וכן הלאה, ואז להשתמש ב-app settings last access token. בסדר? אז עכשיו, שום דבר לא קורה, כי לא remember user. אני עושה לוגין, יש לי access token, אני אומר לו remember user, נניח, רוצה לראות 3 ליסטבוקסים, סוגר, בפעם הבאה זה כן יתחבר, כי ביקשתי remember user. מוריד את ה-remember user, בפעם הבאה זה לא מתחבר, כי זה מה שביקשתי. זו הייתה המשימה. ובעצם חלק עיקרי ממה שהדגמנו כאן, בעצם בכל הסיפור הזה, היה שימוש בסטרים, שימוש ב-XML serializer, שימוש ב-using, ובהתחלה גם דיברנו גם על ה-cross thread, על העבודה הזאת של multi-threading בשילוב עם UI, ומה שזה מצריך מאיתנו. יש עד כאן משהו לא ברור?